יומני היקר, היום אבא הושיב אותי מולו. אבא חייך את חיוכו הפרולטרי הנבוך, נשאר את מסגרת משקפיו הגדולים והעביר יד רועדת על הפדחת שלי. היום בני, אתה הולך להפוך ליהודי אמיתי, הוא אמר. ואז הוא הוציא מכיס החולצה שלו פתק קטן, הציץ בו כדי לא להתבלבל ואמר, אתה הולך להיות ממול. דמעה נצנצה בעיניו. ואז היומן שלי קם, הוריד לי כף שטות ואמר, שתגוניש, זה מהסרט שלך ברטן. אבא שלך דיבר איתך. מאז שכתבת שהבטיחו לך שתקבע עד החתונה לא חרטטת אותי ככה. היומן צודק. בשנת תשמת תביו, בחודש אדר, בשנת 89, באתי גם אני בבריתו של אברהם אבינו. אבא שלי לא ידע אפילו איך קוראים לו באותם ימים. הוא הסריח מדלק, וודקה ותפוזים. עכשיו, חשוב שלא תתבלבלו. הוודקה קיגלביץ' ב10 שקלים, שאז היו עדיין נייר, היה לה בדיוק אותו ריח כמו לבגדים שלו מתחנת הדלק. אבל הוא השלים עבודה בתור שומר ישראל בפרדס. משם התפוזים. בשנת תשמת בחודש אדר למנייננו ביום ד' פעם ראשונה אני נסעתי במונית בארץ. אני התעקשתי באותו יום לשים פפיון וסוודר ממש יפה שקנו בשבילי נבירסט. מי שלא מבין, נבירסט זה בעצם השקעה של הורים יהודים סובייטים בעתיד. זה בגדים ממש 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 שווים שיהיו טובים אליך עד החתונה. זה היה ממש יפה, זה היה גדול עלי רק במידה וחצי, שזה סקיני במידות רוסית. ביום של הברית מילה אמא הייתה עצבנית, אבל לא בגלל הברית מילה, כי ברית מילה מה זה? זה חוניה, זה כלום, זה רק הרדמה מקומית ובכלל חב"ד משלמים על זה. אמא לא ידעה מה לובשים לכזה אירוע, כי זה לא בדיוק חתונה, אבל זה גם לא ביטוח לאומי. גם אני הייתי עצבני. עכשיו, אני לא יודע מה קדם למה, העצבנות או הזקפה שבאה בגלל העצבנות. כי אמא אמרה לי במפורש שזקפה זה לא טוב לפרוצדורה. מפה לשם בגלל העצבנות אני נגסתי בטעות בכוס זכוכית דקה ששתיתי ממנה תרכיס של פטל. אמא לא התבלבלה, היא הורידה לי סתירה וזה הרגיע את שתינו. ואז היא גם הוסיפה בטון ממש אמהי, בבקשה, אל תראה שאתה יודע עברית יותר מאחרים שם. אני בפנדריבייסה, היא הוסיפה אחרת. זה מין ביטוי רוסי כזה שמשמש לסירוס כימי של ילדים יהודים קטנים. עכשיו אני שומע פה שנדפקתי, כי אתכם לקחו ממש לבתי חולים, כאילו. אותי לקחו לקליניקה. אותי לקחו לקליניקה בבני ברק. שהמפלגה הקומוניסטית בקלות הייתה מזהה אותה בתור מפקדה סודית של זקני ציון. ושם כולנו ישבנו בחדר המתנה, גברים מכל הגילאים, מלאי ציפייה, לכולם היה מכנה משותף אחד. נכון. וגם עניבות ומכנסי ג'ינס אופנתיים. עכשיו, מכנסי ג'ינס אופנתיים למי שעלה ב-89 זה מכנסיים שנקראו מכובסים. זה מצד אחד התחילו להגיע סרטים מהמערב המנוון, מצד שני לא ידענו איך עושים ג'ינסים. אז אנשים פשוט הרתיחו ג'ינסים בתוך אקונומיקה, וזה היה הדבר הכי שיקי בעינינו.
עניבות סובייטיות שמגיעות לך עד לברכיים וג'ינסים מכובסים. עכשיו, כשאם תסתכלו בכל ספר רפואה שמכבד את עצמו, ג'ינס מכובס שלא זז, לא משתנה גם אחרי מלחמה גרעינית, הולך ממש טוב עם ברית מילה. זה לא אמרו לנו, כי לא היינו בבית חולים. ואז הדבר הבא שאני זוכר, כי לי לא עשו הרדמה מלאה. זו הייתה הרדמה מקומית. I remember your faces. אני זוכר המון זקנים חכמים שרוכנים מעליי. ואני זוכר שאני מתרגש. וגם אני זוכר שהם הציעו לנו בחדר המתנה ופלות בטעם לימון וקוקה קולה. אמיתית, לא תרכיז. לפעמים אני עדיין מתעורר בלילה ואני מדמיין שהסקינים האלה רוכנים מעליי. לפעמים זה נשמע כמו לעג, לפעמים כמו התייעצות רפואית לפני שמבשרים שהמצב ממש חמור. לפעמים הם נדמים כאילו משתתפים בצערי. ושם, באמת כשהייתי שם, אני הרגשתי שכאילו הם מתענגים על כל הפנטזיות המלוכלכות שהם פשוט מוצצים ממני. והרגשתי בכל הכוח לא להתפדח ולא לחשוב על הספר האירוטי עם ריח וודקה שמצאתי פעם בשירותים. הדבר הכי נורא בברית מילה זה חדר התאוששות. שם בבני ברק, לא בבית חולים, לכל נימול הוצמד אברך. כן, כי כמו שאתם יודעים, בולבולים הולכים הכי טוב עם כיפה. ואני זוכר שהאברך שלי היה ממש משקיען, והוא יורסל אותי, והוא ניסה לעזור לכל הכאב הזה אחרי ההרדמה לעבור. ואני ממש חבטתי בו, וחבטתי בו. גם כי רציתי להישאר על השולחן הזה, שבו הם עדיין מתלבטים. אולי כי רציתי להישאר בין כל הספרים המוזהבים. אולי כי אבא שלי. וגם כי נפלו ממני כל מיני קסקסים מביכים על המכנסיים השחורים והיפים שלו. אני ידעתי שזה הרגע הכי גדול והכי יפה והכי מלוכלך והכי מגעיל בחיים שלי. ולעולם אני לא ארגיש שלם יותר. והוא כאילו הבין אותי. כי כשהוא הסתכל עליי, דמיינתי שמלאכים מרחפים מעליו ואומרים, מזל טוב, מזל טוב. ומפזרים מעלינו כל מיני סוכריות כמעט אורגינליות. ובשבוע שאחר כך נמלא הבית מבקרים רבים. חברים של ההורים מהאולפן ואפילו מחנכת מבית הספר, ולא היה הרבה מה להראות. שכבתי במה שנקרא כנראה סלון על מיטת סוכנות, והאורחים כל הזמן התחלפו ביניהם, כי היו רק 4 כיסאות של סוכנות בצבע משובץ. ואני כל הזמן התביישתי, לא בגלל הבולבול, אלא בגלל השידה הכחולה שאספנו מהזבל, וגם היא הזדקרה כמוני לבד בתוך הסלון הריק. ואחרי שבועיים, חב"ד ערכו לכבוד הנימולים ערב שלם, חגיגה. והרב הראשי של רחובות החזיק אותי על הידיים, כי לא גבעתי גם הרבה מאז. והכיפה שלי כל הזמן החליקה, מבד. וכל האקרובטיקה הזאת, להחזיק את הכיפה, וגם הכאבים עדיין היו טריים, ואנשים חושבים שהברית הייתה כואבת, וזה לא נכון. מה שכואב זה כשההרדמה פגה. ולפעמים זה לוקח חיים שלמים. וכשהוא החזיק אותי שם ורצה שאני אגיד כמה מאושר אני מרגיש, הרגשתי מה זה, למשוך בעורלה. ואז חזרתי לבית הספר, ולא יכלתי להתאפק. הייתי חדור זעם קדוש, ומצאתי אותם. 2 עולים חדשים יותר. וכל יום שאלתי אותם, למה הם לא יהודיים כמוני? ואם הייתי יכול, הייתי מגלגל אותם בתוך העורלה שלי ושולח אותם, את הגויים האלה, בחזרה להרי אורל בלד. הרגשתי גאווה יהודית מהי, שאם אפשר הייתי מדביק אותה כמו מדליה על המצח שלי, כמו העם הנבחר. הבעיה בברית מילה זה לא הניתוח, זה לא הרדמה. זה הוואפלות בטעם לימון. אפילו עד היום, כשאני פוגש ואפלה כזאת, אני מרגיש כאילו נפרם בי איזשהו תפר גס באזור החזה. תודה רבה.